פסיכיאטריה זאת המצאה חדשה יחסית, אוקיי? רפואה קיימת המון המון שנים, אתם יודעים, רפואה, כל התרבויות פיתחו את הדבר שנקרא רפואה, הרפואה במערב מתפתחת נגיד מהתקופה היוונית, היפוקרטס, כולנו מכירים את זה. הפסיכיאטריה היא אחת התוספות הכי מודרניות שיש לעולם הזה שנקרא רפואה. אוקיי, האנשים שהיום אני מטפל בהם כפסיכיאטר, ברוב שנות הרפואה, ברוב ההיסטוריה של הרפואה, לא היו מוכרים כאנשים שצריך לטפל בהם ברפואה. אוקיי? מי, אתם יודעים מי טיפל בהם? השערות? לא, לא, לא עד כדי כך, אבל נגיד בעידן הנאורות, בעידן של המהפכה הצרפתית והנאורות וההתקדמות המדעית הגדולה וכל הדברים האלה, מי טיפל בה? אנשים שהיום אנחנו מטפלים בהם כפסיכיאטרים? שירות בתי הסוהר, אוקיי? הם היו חלק מהאנשים שהיו מכניסים למקומות, זאת אומרת, גנבים, רוצחים ומטופלים, אז הם נקראו משוגעים. היו סמים, זאת אומרת, המדינה הייתה אחראית עליהם. ואז ב-1808, אתם מבינים כמה זה לא מזמן, במונחים של ההיסטוריה של הרפואה, האיש הזה, יוהאן כריסטיאן ראיל, כותב תזה, רעיון, והרעיון שלו הוא פשוט. הוא אומר, אני חושב שהאנשים האלה, שמטפלים בהם הסוהרים, ופעם טיפלו בהם הכמרים, ולפני זה טיפלו בהם השמנים, אני חושב שאנחנו צריכים לטפל בהם. אני חושב שהם צריכים להיות מטופלים ברפואה. ואני חושב שצריך להמציא תחום חדש. והוא מציע לו שם, הוא קורא לו פסיכיאטריה. פסיכיאטריה זה צירוף של שתי מילים, פסיכה ויאטרוס. יאטרוס זה טיפול, מי שמכיר את המינוח מחלה יאטרוגנית או פגיעה יאטרוגנית, זה מחלה שהיאטרוס, שהרופאים גרמו. ופסיכה זה נפש, סול, יש לזה, בעברית זה מורכב. והוא כותב תזה ומסביר למה זה דבר נורא חשוב, ואכן רק מאז זה מתחיל ולוקח עוד שנים עד שזה בכלל תופס כתחום רפואי.